אוקיי, בקידוח ראיתי גולגלח עם רקים כאלה, ועכשיו כשאני מסתכל על המחשוף בקיר, אני גם רואה את הסיבה. יש פה כל מיני שכבות שנראות כמו חרסית, חום, סגול, רך. זאת אומרת, הכי קשח דרגה של קרטון העניין הזה. צבעים כמו במכתש רמון. קל לשבור את זה. נראה כמו אבן בוץ. גם בעומק יש את זה. אנחנו רואים שזה מתחת לגיר. גיר, קרטון, ואז יש את כל השייל הזה. שים לב לצבע הסגול, המוזר. יש גם למטה בקידוח יש דברים רכים שיוצאים. זאת אומרת, זה לא הכל סלע. שימו לב לכיס החרסית הזה. לא מן הנמנע שקירס חרסית כזה גם ימשיך כלפי מטה.